עושה קפה טעים. הבעיה זה שאתה לא עושה קפה טעים. בוא תעשה אתה, נו. בוא אני אשים עכשיו קצפת בצפיל. היא מתלוננת, היא מתלוננת שאני מעיר אותה, היא מתלוננת שאני לא מעיר אותה. מה לעשות? תתגרש. יונתן סיקרץ. אבל תראה, אמיתי, סרט אמיתי, ומותח, וחכם, והכל יש בו. עם האבת מטרידה, נוצר.